טובים, ושיש לכם כוח לשמוע עוד דברים. אני ארצה בקצרה בזמן שעומד לרשותי לדבר בעיקר על שני דברים. לנסות בעיקר לדבר על הדילמות שמי שעוסק במדינות רווחה מתמודד איתם, וכדי להגיע לנקודה הזו ולהציג אותם, אני ארצה להזכיר לכולנו איך צמחה מדינת הרווחה שאנחנו היום מדברים בה. אז בוא נתחיל בשאלה, אנחנו רגילים היום לחשוב, כולנו מדברים על מדינת הרווחה ועל הזכויות של האדם ועל החובה של המדינה כלפי האדם. צריך לזכור שזו תופעה בהיסטוריה של, של, של העמים, זו תופעה יחסית חדשה. התחושה שלנו היום, שרבים חולקים אותה, שאדם זכאי לקבל הגנה, שאדם זכאי לקבל טיפול לילדים שלו אם הילדים האלה נפגעים, שאישה זכאית להגנה אם היא נפגעת וכו', התחושה הזו שזו משימה של המדינה היא מושג יחסית חדש. מושג של מדינת הרווחה כפי שאנחנו מכירים אותו הוא מושג יחסית חדש. וצריך להבין מאיפה הוא צמח, והוא צמח בעיקר אחרי מלחמת העולם השנייה. הוא היה כמובן קיים באופנים שונים גם קודם, אבל הביטוי המובהק שלו בא לעולם, במערב, אחרי מלחמת העולם השנייה. וכדאי שנזכיר את הרקע כדי להבין מהם הדילמות שעומדות לפנינו כשאנחנו מבקשים לכונן בניין רווחה. הדבר הראשון שקרה זה שהתפתחה בעקבות המהפכה התעשייתית, המבנה החברתי של קהילות הלך והתפורר. אנשים עברו לגור מהחקלאות ביישובים כפריים יחסית קטנים, שבהם אנשים תמכו זה בזה, בעיקר לערים. אנשים התחילו לעבוד במפעלים. הרשתות הקהילתיות המסורתיות שאנחנו מכירים גם מהקהילה היהודית בעולם, הלכו והתפוררו. ואנשים נשארו הרבה יותר לבד. יש חוקר יהודי, דרך אגב, בשם אמיל דורגהיים, שדיבר על אנומיה. דיבר על מצב שבו אנשים הופכים להיות לבד, ללא רשתות חברתיות. כאשר זה קורה, אנשים זקוקים להגנה של גורם אחר. ופה צמחה, זה אחד מהנקודות שבגינה צמחה מדינת הרווחה. הגורם השני, שהשפיע מאוד על העניין של צמיחת מדינת הרווחה, זה העובדה שכאשר אנשים עזבו את הכפר, הפכו להיות מחקלאים לעובדים במפעלים, לאט לאט בתהליכים שערכו כמאה שנה, התחילו להתארגן עובדים כדי להגן על הזכויות שלהם. אנחנו מכירים בארץ את ההסתדרות, אנחנו מכירים את ארגוני העובדים בכל העולם כולו. ארגוני עובדים התחילו להתארגן, כשהם התארגנו, והדבר הזה קצת החליף את הרשתות החברתיות המסורתיות, אנשים ביקשו, בזכות הכוח שהם צברו כקולקטיב, לקבל חלק מהזכויות וחלק מהגנות שבעבר ניתנו על ידי משהו אחר. זאת אומרת, יצרו כוח פוליטי שיכל לדרוש את הזכויות האלה. הדבר השלישי שאני רוצה למנות בהיסטוריה הזו, בהיסטוריה הקצרה הזו, זה מה שקרה אחרי מלחמת העולם השנייה. כל המערב יצא מהמלחמה הזו מרוסק. אומות נפגעו קשה, גם המנצחים וגם המפסידים. והיה תחושה שצריך לבנות מחדש את האומות, שצריך לבנות מחדש את האומה. זה ודאי נכון לגבי היהודים, אבל זה נכון גם לגבי עמים אחרים. עמים אחרים לדעת תחושה שאי אפשר לחזור למצב שהיה לפני המלחמה, שאדם לאדם זה. והיה צריך לבנות מערכות שתומכות אחד בשני, כי אחרי הפגיעה כל כך קשה במלחמה, צריך לייצר מנגנונים שמגינים על החברה, מגינים על הקהילה, ומבטיחים שאנשים יחיו במצב טוב יותר, גם אם הם חלשים ועניים. הדבר הרביעי שאני רוצה למנות בהיסטוריה הקצרה הזו, זה שאחרי מלחמת העולם השנייה קרה עוד משהו, קרתה צמיחה כלכלית עצומה בכל העולם. בין השנים 45 ל-85, לא קצת לפני, מה שלפעמים נקרא 30 השנים הנפלאות שאחרי המלחמה, העולם הכלכלי התפתח מאוד, בעיקר במערב, בעיקר באירופה, בארצות הברית. הדבר הזה יצר הרבה מאוד הון,
במונחים של ההרצאה ששמעתם קודם, הוא יצר הרבה מאוד אפשרות לגבות מיסים ולספק שירותים שבעבר המדינה לא סיפקה. היה מאיפה לקחת כדי לספק שירותים. וכאשר הם היו של לקחת, אנשים, בזכות הכוח הפוליטי שצברו, ביקשו שעבורם יינתנו השירותים האלה. דבר נוסף שקרה, שיחד עם מה שקרה במערב, מעבר למסך הברזל, צמחה והתפתחה האידיאולוגיה הקומוניסטית. ושם נשאו שיח ציבורי אחר. ומי ששלט בארצות אירופה, מערב אירופה וצפון אפריקה, צפון אמריקה וכולי, חשש מאוד ממה שקורה מעבר לקו. אני אזכר לכם שבשנות ה-50, ה-60, המפלגות הקומוניסטיות במדינות כמו צרפת, אנגליה, איטליה, גרמניה, היו חזקות, ספרד, והחשש מפני ההשפעה הקומוניסטית גרם לכך שגם מי ששלט במדינות המערב רצה להבטיח ששירותים יינתנו כדי שההשפעה הקומוניסטית לא תהיה חזקה. קרה עוד משהו באותם שנים, וזה שהלך והתפתח אחרי המלחמה שיח מאוד בולט, מה שנקרא שיח הזכויות, זכויות האדם. כן, אמנות ג'נבה למיניהם, הצהרות של שעסקו בזכויות אדם, בזכויות של מיעוטים, בזכויות של ילדים. השיח הזה הלך והתפתח, והוא השפיע מאוד על השיח הפוליטי בארצות השונות. ואנשים דרשו את הזכויות האלה. הם דרשו אותם, הם ביקשו לקבל את השירותים כדי לממש את אותם זכויות. אנחנו עוד פעם, זה שיח שאנחנו היום קצת רגילים אליו, אבל כשבוחנים, הוא שיח צעיר יחסית. לא רק צעיר, צריך לומר שיש פה עוד פעם, אנחנו בפורום הזה צריך לומר שהרבה מאוד יהודים הובילו אותו. והדבר הזה הפך להיות מהגורמים היותר משפיעים על צמיחתה של מדינת הרווחה המודרנית כפי שאנחנו מכירים אותה. וכל הדברים האלה יצרו את התנאים שבגינם יותר ויותר אנשים ביקשו לקבל שירותים שהיום נקראים שירותי רווחה, שירותים חברתיים, שירותים בתחום החינוך, הרווחה, הבריאות, הטיפול באנשים עם מוגבלויות שבעבר לא היו. היה יותר כסף, היה לחץ פוליטי לעשות אותו, היה יכולת פוליטית להוביל מהלכים כאלה בזכות מה שקרה, היה צורך שנוצר עם ההתפרקות שלו, של הקהילות. כל הדברים לייצרו את התנאים כדי שהמדינה הזו תצמח. אבל כשאנחנו בוחנים איך היא צמחה בארצות שונות, אנחנו מוצאים דגמים שונים. כי לא כל המדינות הרווחה ענו לאותם, גם אם מה שמניתי קודם מאפיין הרבה מאוד מדינות במערב, ותכף אני אגיע גם לישראל, הרי שבכל המדינות, בכל זאת, צמחו דגמים שונים של מדינות רווחה. ואני רוצה להציע לכם סוג של קלסיפיקציה של המדינות האלה. ולומר לכם כבר, שוב, בפורום הזה, שהוא פורום של אנשים, של רבנים, צריך לומר שכאשר בוחנים את הדגמים השונים, אנחנו רואים שיש השפעה מכרעת להיבטים ערכיים, לא להיבטים כלכליים, לא להיבטים מנהליים, אלא להיבטים ערכיים, ואומר להיבטים דתיים. גם אם היחס הוא לא מיידי, הרי שכשבוחנים את הסוגיות היסוד שהטרידו את החברות השונות, כאשר הם בחרו את האופן שבו הם נהנים ללחצים שדיברתי להם, והקימו מדינות רווחה משלהם, הרי שמדינות שונות הקימו דגמים שונים בהתאם לאוריינטציה הדתית שלהם. לא בהחלט אוריינטציה של אנשים דתיים. אני לא אומר שאנשים, החלטות שהתקבלו, החלטות של גורמים, נניח במערב של כנסיות כאלה ואחרות. אני אומר אבל, שכאשר בוחנים מה שהסוציולוגים קוראים המבנה העמוק, זאת אומרת, הדברים הבסיסיים שעל פיהם אנשים בוחנים את המציאות, ושם יש השפעה עצומה לדת, גם כאשר החברה היא כבר חילונית, הרי שהדברים האלה יש להם ביטוי מובהק. הביטוי המובהק של הדבר הזה, אתם יודעים למשל שאי אפשר להסתכל על החברה האמריקאית, על האופן שבו מתנהלת, על הבחירה של דונלד טראמפ, בלי לחשוב על כך שיש השפעה מכרעת לדת הפרוטסטנטית בארצות הברית. אז אף אחד שמקבל החלטות שם לא חשב כפרוטסטנט באופן מודע, הוא לא חיפש פסק הלכה אצל הכומר שלו, אבל הדברים האלה יש להם השפעה מכרעת. ותכף נגיע בסיום הדברים גם למשמעות של הדברים שאני אומר לגבי החברה הישראלית. אז מהם הדילמות שמטרידות אנשים כאשר הם באים לממש את מדינת הרווחה שלהם?
איך נהגו, מהם השאלות ששאלו את עצמם משטרים שונים כאשר הם עשו את הדברים. שאלה ראשונה היא, מהי תפקיד השוק? האם שירות רווחה הוא תוצר? מוצר כמו כל המוצרים האחרים. אנשים צריכים שירותים, קונים אותם בשוק. או שמה מדובר בשירותים שהם אנחנו אמורים אותם להוציא אותם מחוץ להיגיון של השוק. אחת דוגמה למשל בישראל, השירותים לסקנים, לאנשים, אזרחים ותיקים, כמו שאוהבים לקרוא להם עכשיו, בתחום הסיעוד, הם במידה רבה שירותים שנמצאים, שפועלים על פי היגיון של השוק. מי שיכול לקנות שירותים יותר טובים בכל הבתים שאנחנו שומעים על הפרסומות ברדיו, קונה שירותים יותר טובים. זה מוצר שאנשים קונים עם כספם. לעומת זה, מי שהמעות אינן מצויות בידו, הרי שאת השירותים האלה הוא נדרש לקופה הציבורית, ושם השירותים ברמה הרבה הרבה יותר נמוכה, והיו לא מזמן פרסומים בטלוויזיה וברדיו שהצביעו על הליקויים שם. זאת אומרת, המוצר הזה הוא מוצר בשוק. יש מוצרים אחרים שהם לא בשוק. מוצרי רווחה שהם לא בשוק. הטיפול בילדים בסיכון הוא לא בשוק. אם ילד נפגע ומוזנח על ידי הוריו, הממשלה נוכחת שם באופן מלא. לא שהשכנים העשירים קונים שירות יותר טוב עבור הילד. ההיגיון של השוק לא עובד שם. וכשאנחנו בוחנים חברות שונות ומשטרי רווחה שונים, אנחנו רואים שיש בהם חברות שבהם כל המוצרים הם בשוק, ויש או דה פקטו או דה יורה, ויש חברות שבהם הממשלה נוכחת בכל מקום ומקום, ומבטיחה שאדם יקבל שירות רווחה ללא כסף למעמדו הכלכלי. אז זו סוגיה אחת שמבדילה בין המשטרים. באיזו מידה שירותי הרווחה הם שירותים שנמצאים בשוק, שהמוצר שיש לו, שמתנהל כמו כל מוצר בשוק, או שהוא מוצר אחר. הדבר השני שמדריד הרבה מאוד, או שעל פיו בוחנים שירותי רווחה, משטרי רווחה, זה מה תפקיד המשפחה. האם כולנו אנשים בודדים כאזרחים מול המדינה, או שבינינו למדינה יש משהו שמתווך שהוא נקרא משפחה. אתכם דוגמה עוד פעם. אם חס ושלום תזדקקו שאחד מההורים שלכם יזדקק לשירותים סיעודיים. הרי שמשרד הבריאות או משרד הרווחה, תלוי עם המצבו של הקשיש שמדובר בו, יבוא ויבחן את ההכנסה שלכם כילדים. כי המדינה מכירה בחוקיה שיש חובה של הילדים לטפל בהורים. לא רק חובה שלנו כהורים לטפל בילדים, שזה ברור מאליו, אלא היא דורשת מאיתנו לממן את השהות של אנשים מבוגרים שזקוקים לסיוע, דורשת זה מאיתנו. יש ארצות שבהם זה לא כך. יש את ברור שאנחנו כולנו אזרחים כבדידים מול הממשלה. כל אחד נבחן על פי מצבו. זה שאבי או אמי עניים או לא עניים הוא לא רלוונטי. ויש... אנחנו רואים את הסוגיות האלה גם בהקשר, נניח, סוגיות כמו אימוץ או מעורבות של המדינה במה שקורה בתוך המשפחה. אתמול הפרלמנט הרוסי, פורסם שהפרלמנט הרוסי אישר חוק שעל פיו מותר לבעל להקוץ את אשתו פעם אחת. אם אחרי זה, אם זה ממשיך, אז זה כבר הופך להיות עבירה. אבל אמרו שם, מה אמרו שם? זה מורך קצת צחוק, אבל מה אמרו שם? אמרו שם, הפרלמנטרים שהצביעו אמרו, הממשלה לא צריכה להיכנס להסתכל יותר מדי מה קורה בתוך המשפחה. המשפחה היא משפחה. היא לא עניינה של... האדם יכול לחנך, להתנהג שם, פחות או יותר כמו שהוא רוצה. זה התרבות שלנו וכו' וכו'. אנחנו מכירים את הדיונים בארץ, זה גם כן, למשל, בסוגיות האימוץ. אנשים אמרו, רגע, אתה חושב אולי שההורים האלה לא מטפלים כמו שצריך בילדים שלהם, אבל זה לא עניינך. באיזו מידה המשפחה, הממשלה מתערבת ומערבת את המשפחה בסוגיות האלה, זה הדבר השני שמבחין בין משטרי רווחה שונים. הדבר השלישי, זה נוגע למה המטרה של המהלכים האלה. כשאנחנו מקימים שירות לרווחה, מה אנחנו שואפים אליו? מהו החזון? האם החזון הוא להבטיח קיום בסיסי, קיום בכבוד לכולם? או שאנחנו רוצים לחלק מחדש את העושר.
זאת אומרת להבטיח שהפער בין עניים לבין עשירים לא יהיה גדול מדי. האם חברה שבה יש אנשים מאוד עשירים, אבל אנשים עניים חיים בסדר, היא טובה, היא המטרה שלנו, או שהמטרה שלנו שכולם יהיו, שהפער בין השכר של העשירים מאוד ושל עניים מאוד לא יהיה כזה גדול? זה לא ברור מאליו הסוגיות האלה. אחד מהביטויים של הדילמה הזו למשל זה איך מודדים עוני. יש אנשים, יש ארצות שבהם מודדים עוני כעוני יחסי. מה זה עוני יחסי? זה לא חשוב כמה יש לך בפועל כעני, זה חשוב כמה אתה ביחס למשהו אחר. ועוני למשל בישראל מוגדר, זה קצת הגדרה מסובכת, אבל כ-50% מהשכר החציוני. זאת אומרת, לוקחים את כל האנשים, מי העני ביושר עד העשיר ביותר, בודקים את האיש שנמצא באמצע, באמצע התהליך הזה, אומרים, הוא מרוויח 10,000 שקל, 50% מזה זה אני. יש ארצות כמו ארצות הברית, שבהם אני, זה מי שבנו שם סל מסוים, כמה מזון, כמה קלוריות, כמה חמשת הממים הידועים של ג'בוטינסקי או כל מקור אחר, ואומרים, אוקיי, זה הדברים, אם יש לך מזון, יש לך מלבוש, יש לך זה, אתה, יש לך מורה, אתה בסדר. מה זה חשוב לך אם טראמפ מרוויח 2 מיליארד שקל או דולר, או מה זה חשוב? ויש מדינות שונות שהתנהגו באופנים שונים. זה קשור למדיניות המס שלהם. האם, לאן אתה שואף? לשוויון, הזדמנויות, או להבטחת רמת חיים מינימלית למי שזקוק לו? דילמה שלישית. דילמה רביעית נוגעת למי נותנים את השירותים. האם אנחנו רוצים לתת את השירותים לכולם, או לרק מי שזקוק להם? הדוגמה המובהקת בארץ זה קצבאות ילדים. כן, יש כל הזמן קולות שאומרים, למה אנחנו נותנים קצבאות ילדים לעשירים? למה? יש להם כסף. קצבאות ילדים תיתן יותר לעניים יותר, ואל תיתן לעשירים. לא צריך. אתה תבטיח רמת חינוך מינימלית כולם, מי שיכול ללכת לבית ספר פרטי, שילך. אני לא מעניין זה. ויש המדינות שבהם אומרים לא, כולם יקבלו כל הזמן אותו דבר. אני אתן קצבת זקנה לטייקון שהגיע לגיל 67. גם אם זה משהו משאיר כטיפ במסעדה. ואני אתן לו סכום דומה למי שזה כל הכנסתו, לכל החודש. זה סוגיה שמטרידה הרבה מאוד אנשים. שהטרידה משטרי רווחה בכל העולם. וזה לא שאלה סתמית. וגם התשובה הפשוטה, ברור שצריך לתת לעניים ולא לעשירים. המחקר מלמד שהתשובה לחלוטין לא ברורה. ואני לא אכנס פה לפרטים, אבל למשל, ברור שכאשר השירותים ניתנים רק לעניים, הם מופרים להיות שירותים עניים. יש סיפור מפורסם על מנכ״ל של חברה גדולה, שנכנס לתפקיד והורה, שלא יבצר מצב שבו יש מקומות חנייה שמורים למנהלים הבכירים, כמו שיש בכל מקום, שמור לשר, שמור לזה. הוא אמר, אם המנהלים הבכירים יש להם מקום שמור, הם לא יודעים שיש בו את חנייה לאחרים. אם אנחנו לא יודעים שיש בעיות בשירותי, כל מי שנזקק בשנים האחרונות למערכת הבריאות הציבורית יודע שיש שם קשיים. אבל אם במקביל למערכת הזו קמה למערכת חלופית של ביטוחים משלימים כאלה ואסותא כאלה ואחרים, אז מי שמקבל את ההחלטות, שבדרך כלל יש לו את השירותים המשלימים האלה, לא חווה את הקושי. ולכן יש חשיבות רבה שהשירותים יהיו זהים לכולם. שכולם ידעו, גם העשירים והגנים, איך נראית מערכת החינוך, איך נראית מערכת הבריאות. כאשר כולם חווים, וגם העשירים והחזקים יודעים את זה, זה מבטיח שרמת השירותים האוניברסליים תהיה טובה. כאשר אלה שירותים לעניים, הם נשארים שירותים עניים, לא רק שירותים לעניים. דילמה רביעית. דילמה חמישית, נוגעת למה תפקיד הממשלה בעניין הזה. האם הממשלה צריכה להיות הגורם הדומיננטי, המפעיל, המממן, או שהיא צריכה להותיר את מרבית הטיפול בנושאים האלה לידי הגופים החוץ-ממשלתיים? תראה, יש, בארצות הברית למשל, יש תפקיד מכריע לגופים הדתיים, כנסיות וגם גופים יהודים, שכמובן מטפלים גם ביהודים וגם בלא יהודים. לא יודעים, אתם יודעים, בארצות הברית, באזורים שהם בהם הרבה יהודים, קמו, לפי מיטב המסורת היהודית, קמו להם ארגונים חזקים מאוד בתחום הבריאות, בתחום הרפואה,
בתחום החינוך, בתחום הרווחה, הם בהתחלה קמו כארגונים של הקהילה כדי לטפל ביהודים, אתם יודעים, אחד מהבתי החולים הגדולים בניו יורק נקרא מונט סיני, כן? או בית ישראל. אלה גופים יהודים, היום הם מטפלים כמובן בכולם. כי הם מקבלים מימון ממשלתי ועל פי זה אסור להם להפלות בין יהודים ללא יהודים. הם עדיין מנוהלים על ידי היהודים דרך אגב. אבל אומרים, ממשלה לא צריכה להיכנס יותר מדי, יש גופים ציבוריים, צריך לעזור להם, לממן אותם, לפקח עליהם, אבל הממשלה צריכה ישר מבחוץ. ויש ארצות שבהם כל רופא וכל מורה וכל עובד סוציאלי וכל מטפל באנשים עם מוגבלות, הוא עובד מדינה. מתוך הנחה שזה חובה של, של החברה כלפי אזרחיה. ולא משהו שעושים דרך אגב באמצעות גופים חוץ ממשלתיים. כל הדברים האלה שלהם תרגום אחד מעשי, זה כמה הממשלה גובה. כשהממשלה רוצה להיות מעורבת, כשהיא רוצה שתפקיד השוק יהיה מינימלי, כשהיא רוצה שתפקיד המשפחה לא יהיה גדול, היא צריכה להיות, להיכנס ביותר משאבים כדי להבטיח את רמת השירותים הראויה. ואחד מהדברים שמבחינים בין משטרי רווחה שונים, הוא בדיוק זה, הוא כמה הממשלה גובה מיסים וכמה היא משקיעה בשירותי הרווחה, במובן הרחב של המילה, בשירותים החברתיים. והחלוקה המקובלת היא לא חדה מספיק כדי להיכנס לפרטים אלה, אבל ההבחנה בין הדגם, מה שנקרא דגם הליברלי, המדינה שמאפיינת אותה זה ארצות הברית, שבה יש מעט מעורבות של הממשלה, יש מעורבות מאוד גדולה של גופים חוץ ממשלתיים, יש מיסוי מאוד נמוך, ויש הנחה שהקהילה צריכה לטפל בעצמה, זה דגם אחד. יש את הדגם שנקרא לפעמים הדגם הסוציאל דמוקרטי, שמה שמאפיין אותם, הוא מאפיין בדיוק מארצות סקנדינביה, נורווגיה, שוודיה, דנמרק, פינלנד, איסלנד, קצת הולנד, שהוא דגם שבו יש מעורבות מרכזית של הממשלה, גובים הרבה מאוד מיסים, והממשלה מעורבת באופן, היא מבטיחה רמת שירות מאוד גבוהה, פינלנד מובילה את העולם בתחום החינוך, שוודיה מובילה את העולם בתחום של שוויון חברתי, רמת עוני נמוכה, ויש את הדגם האירופאי, צרפת, גרמניה, שהוא סוג של ביניים. סוג של ביניים. פחות מיסים, אבל כן תפקיד מרכזי לממשלה, תפקיד מרכזי למשפחה וכו'. אני רוצה לסיים את הדברים שלי ולומר שאלה לא החלטות מנהליות, אלא החלטות ערכיות. והן מתקבלות על ידי פוליטיקאים, על ידי מנהיגי ציבור, על ידי מובילי דעה, שלהם יש עמדות ערכיות. וישראל היא מקרה מיוחד בעניין זה. ואני פה, יש לי רק שאלות לסיום, לא תשובות. היא מקרה מיוחד כי מצד אחד, לכאורה יש לנו, יש בסיס ערכי למה שקורה פה. יותר, לא רק שיש בסיס ערכי למה שקורה פה, אלא מדינת הרווחה הישראלית הוקמה במידה רבה על ידי אנשים דתיים. בהתחלה על ידי אנשי אגודת ישראל בשנים הראשונות של המדינה. אחר מכן, כל טובי בניה של הציונות הדתית נילו את המשרד. בורג והמר ורפטיג וחזני וזבולון אורלב. ואחרי זה היו אנשי שס, פעילים הרבה מאוד במשרד. והרב רביץ היה רב שר הרווחה. ולכן לכאורה אנחנו אומרים שהיה צריך להיות ביטוי מובהק למורשת ישראל, לארון הספרים היהודי, כל אחד יקרא לזה איך שהוא רוצה, אל תוך החקיקה החברתית של ישראל. אני לא יודע אם התשובה נכונה או לא. אני רק יודע שכאשר משטר רווחה מעוגן מאוד בתוך בסיס ערכי, קשה לפגוע בו. ומה שאנחנו למדנו בשנים האחרונות, או במייל זניח מילה זה 1985, שמשטר הרווחה הישראלי הוא לא יציב. הוא לא יציב במובן הזה שהוא לא, שתקופות שונות, שרים שונים, שינו אותו בצורה משמעותית. והשיח הציבורי סביבו היה חלש. הוא לא היה חזק. הוא לא עורר הרבה מאוד ויכוחים. לכן אני תוהה אם למרות המסורת היהודית ולמרות המסורת שהוזכרה קודם על זה שבכל עיר יש קופת צדקה ולמרות שכל מי שחי בעולם היהודי מכיר את
תרבות של העזרה ההדדית ושל התמיכה ההדדית ושל הערבות ההדדית, האם הצלחנו לתרגם את הדבר הזה מהקהילה למדינה? האם הצלחנו? ואני ארשה לעצמי לסיים ללא מתן תשובה לשאלה הזו, אבל זו בהחלט סוגיה שצריך לדון בה ולהתעמק בה, ואני חושב שמדינת הרווחה הישראלית תהיה חלשה ולא מספיק מעוגנת, כל עוד לא נמצא לה את העיגון הערכי. כי כמו שאמרתי, משטרי רווחה מעוגנים לחלוטין בשאלות ערכיות של יחסים של בן האדם לחברו ושל יחסים של בן האדם לאלוהיו. תודה רבה להקשבה שלכם. תודה רבה למר יקותיאל צבא. המסכת בבלי במסכת בבא בתרא כורכת עשיית הצדקה ושמירת המשפט יחד כבסיס לקירוב הגאולה. גדולה צדקה שמקרבת את הגאולה, שנאמר כה אמר השם שמרו משפט ועשו צדקה. כי קרובה ישועתי לבוא וצדקתי להיגלות. המחנה המשותף בין צדקה למשפט הוא עשיית החסד והצדק עם הבריות. כדברי הבבלי במסכת סוכה, כל העושה צדקה ומשפט כאילו מילא כל העולם כולו חסד, שנאמר אוהב צדקה ומשפט חסד השם מלא הארץ. נבקש מהרב אליעזר איגרא, דיין בית הדין הרבני הגדול בירושלים, לשאת דברים.